אהובה עליכם. אם זה קיט, שימו לייק. אם זה קייזי, שימו סאב. אם זה אל פרימו, תעשו תגובה. ואם זה אתגר, תכתבו חתול. ואם זה קנדי, תגידו המונגר או פיצה בתגובות, אני אעשה לב. ואם זה גובלר, תלחצו על הפעמון. ואם זה דרגו, ואם זה אנג'לו, דרקו, מג וליון, תעשו הכל. וגובלר תעשו הכל. יאללה.